נכון, אנחנו נמצאים בעולם שקורים בו דברים הזויים, אבל תזכור שתמיד אנחנו מוגנים. אולי הם פגעו בנו פיזית, אבל למי שאנחנו באמת אין להם בכלל גישה. זה לא מתחיל כאן וכאן זה לא נגמר. העולם הזה כרגע לא מושלם, אבל אני יודע שנועדנו למציאות של גן עדן כאן. יש לך תפקיד, יש לך משימה. תראה לעולם באמת מי אתה. אתה כאן כי העולם הזה זקוק לך. תקשיב לעדינות של רחשי הלב. התשובות שאתה מחפש לא זקוקות לזמן כאב. הן יופיעו ברגע שתיתן להן להתגלות, בנועם, בחופשיות, בהרפיה. תסמוך על אלוהים, תהיה בהקשבה. המחשבה זה כלי שנועד לחשב. כשאתה מתעסק בדברים טכניים, תעבוד עם המחשב. רוב התשובות בכלל יגיעו מהלב. הן יופיעו כתחושה, כזו שמרגישה שלמה. הבורא מדבר אליך דרך הרגשה. אל תחפש היגיון, תזכור שאלוהים הוא כל יכול. הוא מכוון אותך ושומר עליך, גם ברגעים קשים. תדע שהוא אף פעם לא עזב ולא עוזב אותך. והוא אוהב אותך אהבת אמת ללא תנאים. תזכור שתמיד אנחנו מוגנים.